בוקר טוב, קודם כל אני אציג את עצמי, שמי אחיה כהן תבור והבהרה. אני עוד לא דוקטור, בסדר? היה שם בפרסום התלהבות טרם זמנה, הגשתי את הדוקטורט על זה. אשמחת. אני שמח, אם אתם מסמיכים אותי אז אני מאוד מודה לכם. אני אצטרך עדיין את האישור האקדמי לצערי, אבל אני מקווה שזה בדרך. ואני אגיד תודה קודם כמובן לסבא עמית שנמצא איתנו ברוחו, הוא מתנצל, היה לו שיעורי בית לעשות, אז הוא לא בא. אבל אז תודה לעמיתים לטיולים באופן כללי, וכמובן לכם, לכל מי שבא. אני אדבר קצת על הלוגיסטיקה של הטיול שלנו היום בהמשך, אבל קודם כל קצת על התוכן ולמה אנחנו פה במקום היפה הזה, לטעמי לפחות. כשבאנו אחרי קורונה לחזור לסיורים, אמרנו שאנחנו רוצים, מי שמכיר, אנחנו עשינו סיורים גם לפני קורונה לקבוצה בדרך כלל מצומצמת יותר, ואמרנו הפעם אנחנו רוצים לעשות משהו מערכתי, משהו שהוא מעבר לשלוש שעות פה, שלוש שעות שם, לתת איזשהו משהו שהוא תמונה רחבה יותר של נושא מסוים. ובחרנו את כל נושא הקדושה דרך איכשהו משתקף בארכיאולוגיה של הגליל. ואני חושב שיש לדבר הזה כל מיני אספקטים וכל מיני נושאים, אנחנו לא ניגע בכולם. בסך הכל יש לנו סדרה של 10 מפגשים כמו שראיתם. ומי שיבוא לכולם ירוויח תמונה רחבה יותר, ומי שיבוא לחלקם זה גם בסדר. המקום, אבל אני התחלתי במקום הזה גם כמין סוג של לחגוג את ההגשה של הדוקטורט שהתחיל פה, וגם כדי טוב, כי בא לי. איפה אנחנו? המקום נקרא חורבת עירב בעברית, או עירבין בערבית. אני מניח שקלטתם שזה חורבה. למעשה, היישוב עצמו, הכפר עצמו, יושב על הגבעונת הזאת ששמה מעלינו. ומתחתנו נחל בצת. ומי שרואה שמה מאחורה זה אזור גרנות, אילון, ממש מעבר לנחל. חורבת קרקרה, שנזכיר אותה עוד רגע. זה מרחק אווירי מאוד קצר, אבל ללכת את זה זה ג'עג'וע רציני. וקחו בחשבון שמה שאנחנו הולכים לעשות זה לא סקירה מלאה וממצה על כנסיות גליל עליון או כל הנצרות בגליל העליון או משהו כזה. אני אנסה לפתוח כל מיני צהרים, אני לא יודע אם זו המילה הנכונה, לנושא הקדושה. בסדר? זה המקום הראשון. עכשיו, אני מניח שלא צריך לחפור עמוק תרתי משמע בשביל שתבינו שאנחנו נמצאים בתוך בניין מיוחד, נכון? רואים את העמודים? ואני אתן לכם קצת סקירה על ה... בואו נתחיל עם מה חיפשנו פה בכלל. הדוקטורט שלי התחיל בזה דוגרי חנה אשתי, שהיא גם הבוסית של דגש ארכיאולוגיה תיירותית, אמרה, כולם קוראים לך דוקטור, לך תהיה דוקטור. אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה איזה דוקטורט אפשר לעשות. בגילי היה לא צעיר, וסליחה מאלה שנעלבים מההגדרה הזאת, כי הם השיגו אותי בהרבה. וחפרתי, מוטי אביאם ביקש ממני לנהל כל מיני חפירות, אחת החפירות שהוא ביקש ממני לנהל, הייתה החפירה בכנסייה הזאת ובעוד 4 כנסיות אחרות בגליל העליון במסגרת פרויקט של פרופסור מוטי אביאם, היום הוא פרופסור, יחד עם פרופסור דוקטור, סליחה, יקי אשכנזי בחולצה הצהובה. אני אעביר ביניכם את התמונות, בסדר, תוך כדי שאני מדבר. מה הנושא של הדוקטורט? אז רגע, הנושא של המחקר הוא הנצרות בגליל, אספקטים חברתיים כלכליים. מסגרת זה הם באו לחפור ואמרו, בוא תנהל לנו את החפירות. אמרתי, יופי, יש פה מחקר ברור, ואז אני יכול מתוכו לגזור נושא שיהיה ברור ומוגדר לעשות
תעבירו הלאה. אז יש לנו פה, בחרתי את הנושא המוגדר של כנסיות הגליל העליון בתקופה הביזנטית, כן? אני לא מדבר על כנסיות במעיל ידי היום. ואז יש את יקי אשכנזי, כמו שאמרתי, מוטי אביאם, ואיתנו אהרוני אמיתי, תושב מתת, שהוא השייח של החבורה. יש פה תמונה שלהם מצולמים על יד העץ הזה. ואנחנו למעשה ב-2017-2018 חפרנו חמש כנסיות, חפרנו חמישה מקומות, אבל אחד מהם פשוט לא יצאה כנסייה, לצערנו. וזאת אחת מהן. עכשיו בואו נגיד בעצם מה זה כנסייה. או... סליחה. או מה זה כנסייה אז. אחר כך נדבר, אנחנו ננסה לפתוח את זה לאופקים רחבים יותר. אז אתה מדבר על אז גם, אתם יודעים מה, בואו נדבר באמת על מה זה, על מה זה אז. אז תקופה ביזנטית, בואו נקרא לזה מאות רביעית עד שביעית, תחילת שביעית בארץ ישראל, או בכלל באגן המזרח, אגן הים התיכון. אבל הכנסייה הראשונה שיש לנו בגליל מתוארכת בכתובת לשנת 417, כלומר מאה חמישית למעשה עד שביעית. אולי נספיק גם לדבר איפה זה נגמר, אבל זה בשביל הסדר גודל. עכשיו, מה זה כנסייה בעצם? ופה אנחנו מתחילים להיכנס קצת לנושא הזה של קדושה. מה זה קדוש? זאת אומרת, קיבלתי מייל, אני לא יודע אם בן אדם נמצא פה, אבל קיבלתי מייל לפני הסיור. איך אתה יכול להגיד שכנסייה היא קדושה? זה נוצרים, הם טבחו את בני עמנו במשך מאות שנים, אלפי שנים. איך אתה יכול להגיד שכנסייה היא קדושה? זה חילול הקודש. עכשיו, אם זה חילול הקודש, אז מהו קודש? אוקיי? ומפה נתחיל את הסדרת ציורים שלנו. אני אתאר מה זה כנסייה באבנים. בסדר? הבאתי לדוגמה את הכנסייה בחורבת חשק, שהיא גם אחת מהכנסיות שחפרנו, והייתי שמח מאוד ללכת אתכם לשם, זה פשוט קצת ג'עג'וע בהר. איזה חורבה? חורבת חשק, נמצאת באזור תפן. בסדר? ואני אציג לצד הזה, אחר כך אני אציג לצד הזה את המרכיבים. יש לנו עולם שפונה ממערב למזרח, עם הקודש, האפסיס, במזרח, שהוא חצי עיגול לרוב. לפניו יש במה שהיא התחום שמיוחד אך ורק לאנשי הכמורה, והאולם שמיוחד לקהל. מעבר לאולם הזה, שהוא אולם גדול, מחולק לשלושה בשני טורי עמודים שמחלקים אותו לסתרה צד אחד וסתרה, סתרה דרומית, סתרה צפונית, ואולם תווך. מעבר לזה יש לנו גם בדרך כלל נרטקס, כלומר נרתיק, אזור הכניסה, ואטריום, שזה החצר שלפניו. נראה לצד הזה, אולם, סליחה שנייה, אולם עם סתראות, הקודש, נרטקס בכניסה ואטריום מעבר לזה. בבקשה. בסדר? זה הסכמה הבסיסית, ולשמחתנו יש... עכשיו אני יכול להעביר את זה גם ביניכם, אחרי שהצגתי את זה לכולם ככה. אתם יודעים מה, תוך כדי זה, אני אעביר הפעם לכיוון הזה, אני אציג עוד כנסייה שלא נהיה בה היום, אבל אפשר ללכת לבקר בה, והיא הכנסייה בשבי ציון. עוד פעם, זה תוכנית, זה קצת פחות אילוסטרטיבי, אולם, אפסיס במזרח, שני טורי עמודים, נרטקס ואטריום. בסדר? וכל הכנסיות הן בנויות לפי השטנצים? כמעט. מה זה כל הדברים? כל בני אדם יש להם שתי רגליים. כן. חוץ מלאלה שאין. בסדר? אבל כן. בסדר? לא, אבל תמיד יש שתי טורי עמודים. לכולם חוץ מלאלה שאין. בואו תעבירו ביניכם. אז זה השטנץ. בסדר?
וכאשר אנחנו באים לחפור את זה, מת, ספציפית איך הגענו לפה בכלל, לגבעה הנחמדה הזאת, צבי אילן, זיכרונו לברכה, הסתובב פה בשנות ה-70 וה-80 ובגליל וחיפש מה? בתי כנסת. בצד השני של הגבעה הוא מצא, כמו שאתם רואים פה, כותרות, עמודים ודברים כאלה, והוא הצליח לראות על פני השטח שבקיר הדרומי יש שלושה פתחים. וכמו שניפגש בהמשך בבתי כנסת בגליל, בבתי כנסת בגליל, בקיר הדרומי יש שלושה פתחים. ואז הוא הלך לחפור שם, עם החוג שלו, עם מכון אבשלום, שנת 83-84 אם אני לא טועה, ועל הדרך הוא גם הגיע כמובן לפה והוציא תוכנית של המקום הזה. ומה זה בעצם כנסייה? איך אנחנו רואים אותה פה? אז מישהו פה, בוא נגיד נעשה הצבעה, דמוקרטיה, בסדר? נהיה נחמדים. מי רואה את הכנסייה שירים יד? אחרי שהבנתם מה זה כנסייה, כן. יש עמודים, בסדר, אבל איפה הכנסייה? אוקיי, אוקיי, בוא נתחיל במזרח. בסדר? אתם רואים את הכנסייה? לא. אז אני אנסה לסרטט לכם את הכנסייה בשטח. בסדר? חבר'ה פה יושבים על הקיר הדרומי. בסדר? ואז סדרת העמודים, העמוד הזה שאתם רואים פה, ניצב במקומו. עומד פה כבר 1500 שנה בערך. קצת יותר. כלומר, אם זה הקיר הדרומי וזה עמוד שנמצב במקומו, משמע זאת הסדרה הדרומית. עד כאן? בסדר? עכשיו, מי ישמע מכאן ומהעמוד והלאה, זה אולם התווך. בסדר? שהוא קצת יותר רחב. רואים עמודים בצד השני? כן, יש לנו נפל שהעמוד שלו לא ממש לא. עומד, עומד. זה שהעמוד מתגלגל לפה ולשם זה לא. עומד, עומד? לא. אפילו אתם רואים שלמעשה כמעט ואין קיר צפוני, כי אנחנו במורד. והמורד נסחף. תאמינו לי, אם תתחילו לקום זה לא יעבוד. תשבו, וכל אחד רואה את הזווית שלו. אז שמה יש איזשהו חלק מקיר צפוני, וכאן חלק מקיר דרומי, וחילקנו כבר את המקום. עכשיו אני יודע שאני לא יכול לקחת רולטקה, למדוד מפה לשמה, אני יודע מה הרוחב של הסתרה הצפונית, נכון? הדרומית. אותו דבר יהיה הרוחב של הסתרה הדרומית, זה סימטרי. הצפונית, תודה. זה יהיה סימטרי. ואז אני גם יודע מה מרכז הכנסייה, שיהיה כאן. עכשיו אני אראה לכם את ה... לא, אני לא אראה לכם. אתם תשבו, תצטרכו קצת להאמין לי, וכשתקומו, אתם תראו שיש פה קיר מזרחי. עכשיו, הקיר הזה, יעידו פה האנשים שנמצאים לידי, אין לו אפסיס, נכון? קיר שלם. אז אולי זה לא כנסייה, אבל אז... אם אחדי עין יסתכלו שם בצד, ויראו שם התחלה של עיגול, חצי עיגול קטן, שזה הבסיס הצדדי של הסתרה הצפונית. כבר, ואז יש לנו כנסייה. זה חלק מהארכיאולוגיה שאתה צריך לדעת מהו הבסיס, ולנסות ליישם אותו בשטח. איפה הצד המערבי? אתם רואים את העץ? שמאחורי כולם, מי שרואה שם אבן שוכבת גדולה, זה הקיר המערבי. אז זה גודל הכנסייה. קיבלנו תוכנית, קיבלנו כנסייה. עד כאן, נכון? מה? גדולה, אז בסדר גודל היא בינונית. בסדר? יש יישוב? אז אמרנו, יישוב עצמו פה על הגבעה. אם מישהו יוצא אחר כך ויהיה לו זמן להסתכל עוד קצת הלאה, מעבר לשם יש בור מים. בור המים אוסף את המים מכל הכנסייה, מאגר גדול במקרה הזה, והוא נמצא בחצר, באטריום של הכנסייה. מי שמסתכל עוד קצת יותר רחוק יכול לראות שם אבנים ניצבות, אלה בתולות של בית בד. זה פותח את השאלה האם זה מנזר. נשים אותה בצד רגע. עד כאן אתם איתי? אבל האטריום צריך להיות מצד מערב, לא מצד דרום. זה מערב.
פלוס מינוס. תאמין לי, בשעת זריחה, חפרנו פה, תאמין, פה חפרנו. וכיסינו. שעת זריחה פחות או יותר זה למזרח. אבל זה תמיד פחות או יותר. בימים אלה ממש, כאילו, נגיד, עד אתמול ומחר בבוקר גם, ראשון בבוקר אני חוזר לחפור כנסייה בבית הבק על שפת הכנרת, שעובדת אותו דבר בדיוק, לא חשפנו את כולה שם, היא עדיין קבורה ברובה, עובדים על זה, אבל שם היא בזווית של משהו כמו 20 מעלות מהמזרח. זה גם בסדר. בית הכנסת בציפורי, למשל, מישהו מכיר? פונה לצפון מערב. רוצה דוף? רוצה. וכמו שאמרנו, לכל האנשים יש שני רגליים חוץ מלאלה שהם. אז זאת הכנסייה, ובואו נראה בתכלס מה מצאנו פה. אז הבאתי, יום אחד הטכנולוגיה תשתכלל ככה שאני אוכל לשדר לכל אחד לפלאפון שלו, ואז כולנו נהיה במסכים בכלל. לא, אני יודע, אני יודע, אני... אתם רואים שאני סוחב אתכם בג'בלאות ולא במסכים. בזום עשינו גם את זה. אז נתחיל עם... ואני אראה את זה ואז אני אעביר ביניכם. יש הרבה, אמת, אנחנו ניכנס לזה לאט לאט. אני לא באתי לתת פה קורס מהו כנסייה. כמו שאמרתי, אנחנו נפתח צוהר לפה ולשם. וזה שרובכם יודעים הרבה יותר מזה, זה נכון. אבל המטרה היא לפתוח סדרה של חלונות, ומתוכה אולי ליצור איזשהו תוכנית כללית או תובנה כללית. אחד המאפיינים שיש ברוב הכנסיות הביזנטיות זה פסיפס. מאוד כיף לחשוף פסיפס. אתמול ישבתי שעתיים על פסיפס שחדש לגמרי שהגענו אליו, של כנסייה, אבל מאוד לא פשוט, כי האבנים המסכנות האלה יש נטייה אחרי 1500 שנה לזוז, ואז אתה מאבד את הפסיפס, זה אי אפשר להחזיר דברים לקומם. אתם רואים את התמונה הזאת, האבן הזאת, הארוכה הזאת, זאת, פה ליד מיכה. אוקיי? אז הפסיפס הזה נמצא פה מתחת לרגליים שלכם. פה. פה. האבן הזאת, זאת האבן הזאת. זאת אומרת, אם אני אחפור, אני אגיע. אם תחפור, תגיע לפסיפס. וואו. היי, מדהים. עוד פעם אני אעביר ביניכם. שנייה, בואו, שנייה, תנו לי רגע להציג את זה ונעבור לשאלות. הצלב הזה שבפסיפס, שהוא עשוי מאבנים, אבנים יותר איכותיות, אבנים יותר יקרות, נמצא כאן בקצה הסתרה הצפונית, הדרומית, סליחה. אני תמיד בלבל, תהפכו אותי תמיד. זה הצלב שנמצא כאן. אני חפרתי את זה, אני חשפתי את זה וכיסיתי. והתשליב הזה, אתם רואים, זה הפינה של שטיח, הרי פסיפסים הולכים בשטיחים כאלה, צריכים לחסות שטחים, הם עובדים בשטיחים, זה שם ליד העץ ההוא, בכניסה, בצד המערבי. לא, הטיפול הכי טוב זה לא לגעת, ואם פתחת, לסגור. אז אנחנו עובדים עם ישו דרי, נותן הוראות איך בדיוק לחסות, גיאוטקסטיל, אדמה מסוננת, והם מחסים. ושאלו פה על התיארוך, הרי במה ארכיאולוגים מתעסקים? מה הנושא של ארכיאולוגיה? זה ממצא חומרי, זה אבנים, זה חרסים וכן הלאה, נכון? ומה היסטוריונים מתעסקים? כתוב. עם טקסטים. אבל המציאה הכי גדולה של ארכיאולוג זה טקסט. המטרה של סדרת החפירות האלה הייתה למצוא את הטקסטים, את הכתובות של הכנסיות. לא בכל מקום הצלחנו, יש כאלה שהצלחנו יותר ויש כאלה שהצלחנו פחות. חורבת קרקרה פה ממש מעבר לנחל,
מצאנו 5 כתובות שונות. מה היה הרמז שהביא אתכם לכאן דווקא? שנייה, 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 תנו לי לגמור את זה. על הדרך, אנחנו, כשאנחנו חושפים את זה, כתובות כמו השטנץ של הכנסייה, גם לכתובות יש מיקומים סטנדרטיים. זה לא יהיה בבמה, כי בבמה נמצאים רק הכמרים. אז האנשים בכפר לא רואים מה כתוב שם. ולמה אתה עושה כתובת? טוב שם מן שמן טוב, נכון? בשביל שיתנו כבוד, ריספקט. ככה עובדת החברה דאז. אם אתה שם כסף פרטי... אתה רוצה שכולם ידעו. בוא נגיד, אם בנט ישים כסף למדיניות מסוימת, יגיד, אני רוצה לשים כסף על האספקטים האלה של הקורונה, מהכיס הפרטי שלו, זה יהיה שחיתות. כי הוא אמור להיות ישר עם המערכת. אז זה לא עובד ככה, מי שנותן כסף הוא בעל המאה ובעל הדעה. אז יש כתוב, אז הכתובות יהיו או לפני הבמה, זה הקיר הזה הוא הבמה של הכנסייה, שלא נשאר ממנה הרבה, אבל לפני הבמה חיפשנו, וכמו שראיתם, לא היה, היה צלב מאוד יפה, מזכוכית, אבל לא היה כתובת. אז אמרנו, אולי הכתובת יהיה בכניסה. ואז מוטי סימן שם, פתח שם חוט עד בערך לעמוד שאתם יושבים עליו שם, ואמרתי לו, בוא נה, זה רחוק. כאילו, אם זה בכניסה, זה בכניסה, זה לא 3 מטר מהכניסה, אבל הוא מתח חוט ואמר לפועלים, פה. טוב. כל 3 מטר לא היה שום דבר, אבל בדיוק ב3 מטר, ממש פחות או יותר שהעמוד הזה שוכב עכשיו, יצא הדבר הזה. זאת הכתובת הכי ארוכה שנמצאה בגליל. בכלל. כל נושא שהוא. בביזנטי, בוא, אני... בעותמני אני לא יודע, אבל... כתובת ביוונית? עירב, חורבת עירב. הכתובת היא בוודאי ביוונית. אני אעביר ביניכם, אני רק אראה לכם. מדובר... הדבר היה... מה שיצא ראשון זה הציצית של הטווס. זה יצא ערב סוכות 2017. להקריא לכם את היוונית? לא, לשמחתי. לא, אני אסביר מה כתוב, אני רק אציג את הכתובת, אז אני אעביר ביניכם גם כן. זאת הכתובת המרכזית, מצידה יש טווס, עם עוד כתובת משנית, ודמיינו לעצמכם שבצד השני היה אותו דבר, עוד טווס שעומד בצורה הירלדית, פנים אל פנים עם הטווס השני, עם עוד כתובת, זה לא ישתמר. זה נסחף פה במורד. 3 מטרים, 2.7, זה בערך 3 מטרים. איזה שנה חברתם? 2017, נכון? זה 2017 או 18 אחד מהם. פה מתחת לעמוד בערך שהם יושבים, זה עדיין שם. אגב, תסביר למה זה לא חשוב. למה שיש 2 כאלה, זה המבנה? אוקיי, אז למה... כן, אז לשמר את זה, חלק מהאג'נדה של החפירה, היה המון התנגדות בארכיאולוגיה, בעולם הארכיאולוגיה, לחפור רק את הדובדבן שבקצפת, את הכתובות. אם אתם חופרים כנסייה, תחפרו כנסייה, לא כתובת מכנסייה, לא חורים. אבל חלק מהאג'נדה שזה עבר את הרישוי של רשות העתיקות, זה היה כי הכנסייה נפגעת, וזה תיעוד של דבר שהולך ונהרס. ולכן גם כיסינו, כל זה היה חפור, מאיפה שאתה יושב פה מהעץ כאן, עד לשם הכל היה חפור. איזה עומק? העומק, אתה משתנה, שם מי שילך בצד, אומנם כיסינו, אבל תוכלו לראות את אבני הפסיפס מדרדרות. מתחת לגובה רצפה, פה יש משהו כמו 60-70 סנטימטר של מפולת מעל זה. אני מקווה שאף אחד מכם לא הולך לחזור לפה מחר ו... למה לא בעצם? למה לא? אם את עושה את זה, ולא בכלים ארכיאולוגיים, כל הנושא הזה הולך לפח, ההיסטורי. חוץ ממשרת תיעוד. מבחינת, אם אף אחד לא יראה את זה,
יש לנו 100 שנים, 150 שנה של ארכיאולוגיה מאחורינו, אני יודע מה הטעויות שהארכיאולוגים עשו לפני 100 שנה. ויש לי היום את הצניעות להגיד, אני לא רוצה לחפור את הכל. תן לי את כל הכסף שבעולם, לא רוצה לחפור את הכל. דוקטורט שלי כנסיות בגליל עליון, תן לי, לא יודע מה, את 20 מיליון דולר שנדרשים לזה, תחפור את כל כנסיות הגליל העליון, אני אגיד לא. אני רוצה שארכיאולוג עוד 100 שנה ועוד 2,000 שנה, יוכל הוא לחפור את זה. כי הוא יודע יותר טוב ממני. עכשיו התיעוד כבר מפורסם או שזה חלק מהעבודה? אז הפרסום הראשוני של החפירה הזאת יצא בדוקטורט שלי, הפרסום מלא למעשה, יצא בדוקטורט, ואנחנו מכינים גם מאמר שיותר זמין, באנגלית כמובן. נראה, איפה שיתקבל נראה. למה לא לשזוף את זה לעיני הציבור? אם אתה, אז זו שאלה, בוא נגיד אנחנו, אני אשאל, זה אתר קטן ונידח, בסדר? ראיתם מה צריך לעבור כדי להגיע לפה. בית הבק לדוגמה, על הכנרת. שמה אתר גדול, כפר יהודי וכנסייה ומלא דברים, נה? אם אין גוף שישב שמה וישים בודקה בכניסה ושירותים ושימור, אל תחשוף. אתה רק תארוס. זה הדין פה, בכל במקומות, ואנחנו נדבר על זה קצת בנהריה. עכשיו, מה יש בכתובת? הכתובת היא כתובת הקדשה, שנותנת רשימה של אנשים מהכפר. וכמה כמה סולידי כל אחד מהם תרם לבניית הכנסייה. ומה תפקידו של הבן אדם בהיררכיה של הכנסייה הכפרית. סדרה של דיאקון וארכי דיאקון וכל מיני, סדרה של תפקידים שיש בכנסייה. ומבחינתנו, זאת אומרת, אני לא ממש רוצה להיכנס לזה, נותן לו צוהר לתוך החברה שיושב בתוך הכפר הזה. התקופה הזאת, כן. גלנץ כבר נוצרית. אנחנו דברים, כן. ההתנצרות, זאת אומרת, הגליל הוא פגני במאה הראשונה, השנייה, השלישית, כמובן גם לפני כן, במאה החמישית, שישית, בכל מקום שאנחנו מכירים יש כנסייה. זאת אומרת, יש כפרים שאנחנו לא רואים את הכנסייה, אבל מניחים, מניח שבכל כפר הייתה כנסייה. גליל מערבי. באירופה הכנסייה כבר... עזוב את אירופה בצד, לא עניינו עכשיו. זה נראה לדמיין את הגודל של הנצרות באותה תקופה. העולם הוא נוצרי, כן. לא בסין. אין יהודים? היהודים זה בסיורים הבאים. לא, פה. לא, פה אין יהודים. ונדבר על זה בסיור, עוד פעם. הגודל של הכנסייה נותן אינדיקציה לגודל של הכפר? שאלה טובה, מה הגודל של הכנסייה אומר. יש שתיים, אמרנו. מאוד נדיר שיש שתי כנסיות בכפר. למה יש שתי כנסיות בכפר אחד? אני מזכיר לכם, הם לא יהודים שצריכים שלושה בתי כנסת. בסדר. ידוע מה היה שם הכפר? כן, עוד שאלות. רצית לשאול? נוצרים. אנחנו לא מכירים, אני אומר בזהירות, אנחנו לא מכירים פולחן פגני בגליל במאה החמישית שישית. וכן מכירים פולחן נוצרי. למה באנו בניקור כזה? סליחה? ניקור. של הכפר או של הכנסייה? של הכפר והכנסייה, למה? מה יש פה? אוקיי. הכפר יושב פה על אחלה אדמות, גשם יש פה 600-700 מילימטר אם אין לו טועה, נורא מתאמצים, אפשר לרדת למעיינות קרקרה למטה, בצת, אחלה מיקום בסך הכל. מזג אוויר טוב. כן. לא מקרובה. מיקום של הכנסייה ביחס לכפר, תגידו רגע, כנסייה לא טועה בפסגה? בשיא? לא. אז... אחד הפרקים בדוקטורט שלי, שהוא לא נותן תשובה, יש לי כל מיני רעיונות, רוב הכנסיות שאנחנו יכולים למקם אותן ביחס לכפר, הם בשולי הכפר כמו פה או מחוץ לכפר לגמרי. בניגוד לבתי כנסת שישבו ברומו של כפר. שניסו לשבת ברומו של כפר, אבל לא בהכרח. כמה
ביזנטים ניצרו אנשים בכוח, או שפשוט היה משתלם להיות... אז על ביזנטים... בואו נ... איך ההתנצרות עבדה? זאת שאלה מצוינת. זה שהאזור הזה היה פגני, ואחר כך אנחנו מכירים אותו כנוצרי קומפלט, זאת עובדה. אצל היהודים זה לא עובד. אנחנו כן מכירים כל מיני יהודים שמתנצרים. לא ניכנס לזה לעומק כרגע, אולי באחד הסיורים הבאים, אבל לגמרי ה... זה לא עבד בצורה מסיבית אצל היהודים. זה כן עבד, זה כן עבד אצל הפגנים. כי היה כדאי להיות נוצרים. אין ביות. עוד שאלות? אני פשוט... התיארוך הוא אמצע סוף מאה החמישית. שזו הכנסייה יחסית קדומה. עכשיו, אם מדברים על הפגנים שהיו פה, אתה הרמת לי טוב, האבנים שם המרובעות הארוכות, אתם, מי שיכול, רוצה יכול לעבור בדרך חזרה, להסתכל עליהם, הם אבנים, או, תודה רבה. הם אבנים מיוחדות, הם לא, הם אבנים שהם בשימוש משני, כל אחד יראה את זה, והאבנים האלה, יש לי פה תמונה של אחד מהם, אני יודע, קצת דמיון, אבל מי שיכול לראות, יוכל לראות פה פרצוף, מסוטט על אחת האבנים, זה הפוך היום, כן, שלא... צריכים לראות את זה? גם באבן עצמה זה די קשה לראות. לא, זה פרצוף של בן אדם שנמצא בתוך זר כזה, משהו מאוד בסיסי, מאוד נאיבי נקרא לזה במילים יפות, מכוער. זה נמצא בחוץ הכנסייה. לא, האבנים שהן משולבות בתוך הקיר של הכנסייה. בשימוש משני. יש לנו שלוש כאלה, ובראש של האבנים האלה יש חורים, שלושה חורים. מה שהסברה שלנו היא, בנוסף לזה שיש פה כל מיני קירות שהן עוד מתחת למבנה, בכלל המבנה פה הוא יחסית מוזר לכנסייה, שהיה פה איזשהו מבנה פגני, אולי מוזליאום, אולי איזה מקדש קטן, שהאבנים האלה היו בסיסים לפסלים של אותם מתים או של אותם אלים שישבו עליהם, בתקופה הביזנטית, וזה אותה, זה צאצאים של אותם אנשים. שנקברו פה, לא יודע מה שהיו פה. מן הסתם, זה לא כמו היום שבאוגוסט כולם עוברים דירה. אנשים חיו פה דורות על גבי דורות, אז צאצאיהם מפרקים את המבנה הפגני הזה, משתמשים באבנים בשימוש משני ובונים את הכנסייה. ובנושא הזה שלנו, זה מבנה קדוש, המבנה הפגני. ואנשים לא חוששים בסופו של דבר לפרק אותו ולהפוך אותו למבנה קדוש אחר. וזה לא מבנה קדוש של באנו אנחנו היהודים, כבשנו את המוסלמים ואנחנו בונים בית כנסת במקום מסגד כחלק מכוחנו ועוצם ידינו. זה אותם אנשים. אז מה קדוש? או מהו קדוש? או איך דבר נשאר מקודש? אני... מתחלפת. ברור שיש המשכיות, אבל זה ש, שבית המקדש הופך אחר כך למסגד, לא מסגד, מבנה מוסלמי, או קברי שייח וכל הדברים האלה, זה נכון. אבל ההמרה הזאת, עצם ההמרה, היא מעניינת, לטעמי. אגן, לא מצאנו אגן תבילה. יש כנסיות שיש בהם אגן תפילה, האם היה בכולם אנחנו לא יודעים, כי אנחנו, זה העניין של מצב השתמרות. ואתה שואל מכיוון ההתנצרות. אם יש אגן תפילה, כנראה שטבילו פה אנשים לנצרות. יכול להיות גם התינוקות, כמו שמקובל בכנסיות היום. שאלה לגבי הצלב, הצלב היה על הרצפה, אני מבין. כן, שאלו פה בצדק. אז מי שקרא למשל את מאמרים, בעל נושא כנסיות, למשל פראוסניס שחפר בשבי ציון וכתב יש צלב על הרצפה, משמע הכנסייה נבנתה לפני שנת 427 שבה הוצא צו אימפריאלי, אדיקט, שאומר שלא מכובד לשים צלב ברצפה ולכן מעתה והלאה
לא שמים צלב ברצפה. זה היה מקובל במחקר. היום אנחנו יודעים, הכנסייה הזאת נבנתה אחרי 427, ויש לפחות שני צלבים ברצפה, ולא צלב מוסתר מתחבא ככה בתוך הקישוטים. שני צלבים שהם בתוך הרצפה והם נבנו אחרי הצו הזה. וזה המצב גם בכנסיות אחרות. המשיכו לשים צלבים ברצפה בניגוד לצו האימפריאלי. זאת אומרת, בעוד מקומות מצאו את זה אחרי. בוא נגיד ככה, אני מניח שלא כולנו מקיימים את כל הוראות הרבנות הראשית. זה לא בטוח שזה הגיע גם. לא, זה הגיע. לא, אנחנו באימפריה, אנחנו לא כזה פריפריה, אנחנו על דרך החוף. לא אמרת פה זה 417? לא, 417 זה הכנסייה הראשונה בגליל העליון. פה זה סוף 150. עדיין קדומה, אבל סוף. עוד דבר אחד לפני שאנחנו ממשיכים הלאה. לבנון. כן, פה מעבר. כמעט ואין לנו מידע על הארכיאולוגיה של לבנון, ובפרט בדרום לבנון. בתוך הגליל העליון, כלומר בינינו לבין הליטני, יש עוד שתי כנסיות שתועדו ממש, ועוד כל מיני דיווחים מהמאה ה-19 שראיתי עמודים בכיוון מזרח מערב, אבל לחלוטין מה שאנחנו נמצא פה, יהיה מעבר לגבול. זה אותם אנשים. זה אותו אזור. הגליל העליון מתחיל בקרמיאל והולך עד לליטני, מבחינה גיאוגרפית. הם לא הכירו את הגליל. וזה אותם אנשים. אז בעצם, כשאנחנו מדברים, אמרנו שבמזרח יש יהודים. אז מה הגבולות הצפוניים והדרומיים של החבר'ה שיושבים פה? שרוצה לנחש? מה, בין יהודים לנוצרים? אמרנו יהודים יושבים במזרח. הנוצרים במערב, אבל מה, והים, הים בסדר. אבל צפון ודרום, מהם הגבולות של החבר'ה שיושבים פה? בקעת בית הכרם וזה. זה גליל. האם האנשים ההם זיהו את עצמם כאנשי, אני, מאיפה אתה? אני גליל עליון. לא, אולי חלק מלבנון. פניקי. פניקי. זאת אומרת, הם זיהו את עצמם כפניקים. אז צורים זה בוודאי. בואו נדייק, שאנשים זיהו את עצמם קודם כל לפי העיר הראשה שלהם. והערים הראשות פה הם צור פטולמייס שהייתה קצת מסכנה בתקופה הזאת, בוודאי צור, וצידון ביירות טריפולי. זה כבר נותן לכם כיוון, וכמו שיאיר אמר, אנחנו נמצאים בפניקיה, לא פניקיה של, צור, של חירם וארזים, בפרובינקיה פניקיה. שזה אזור רומי ואחר כך נוצרי. פרובינקיה פניקיה מתחילה בגבול סוריה לבנון דהיום והולכת, מישהו יודע, עד לאיפה? אקו גם דור אטליט אם אני רוצים, או נחל אורן. כלומר כל הכנסיות והאנשים שגרו מנחל אורן, מבית אורן של היום וצפונה עד לגבול סוריה, הם לא היו ישראלים במערכות כפולות ומכופלות, הם הגירו את עצמם כאנשי פרובינקיה פניקיה, לא נגיד פניקים, כעקואים, כצוריים, והאנשים האלה נבדלים מאנשים מפלסטינה, שהבירה האזורית של פלסטינה היא? קיסר, זהו. אז יש כמה פלסטינה. סקונדה. פלסטינה סקונדה היא בבירתה בית שאן, כפופה לציפורי, שהיא הבירה הקרובה, וקיסריה, שהיא הבירה של פלסטינה הראשונה. בסדר? אז האנשים פה הם אנשי פניקיה. מה זה ראשונה, מה זה שנייה? שם הגדרה. כן, זה מחוזות. בצפון זה ראשונה זה ליד הים, שנייה באמצע. ישראל הראשונה והשנייה. ישראל הראשונה והשנייה, כן, להבדי. יש הדבר הזה. אז האנשים פה מזהים את עצמם כאנשי פניקיה. בסדר? וזה, אם אתם הולכים לאנשים בקריית אתא, הם אנשי פניקיה. ואנשים בסטלה מאריס הם אנשי פניקיה. בסדר? אז, וזה בעיה, אגב, זה בעיה קשה מאוד גם במחקר. הגבול פה שעובר מחלק גם את המחקר. אנשים שעובדים בלבנון לא מכירים מה שקורה בארץ ולהפך. אני הייתי מאוד שמח לטייל שם, בעיות טכניות קלות, אבל... מה הגבול הצפוני? סוריה. מה הגבול בין היהודים והנוצרים?
נגיע לזה באחד הסיורים הבאים. מירון כזה. בסדר? עכשיו, אני רוצה להתקדם. תשמעו, אני אתחיל בזה שאנחנו ציפינו לסדר גודל של 20 איש, שבאים בסדר גודל של 10 מכוניות. אנחנו לא שם. הלוגיסטיקה תהיה כבדה. ואני מאוד רוצה לשחרר אתכם כמו יקה ב-12. זה לא יהיה פשוט. אז בבקשה לעשות את הלוגיסטיקה כמה שיותר פשוטה ויעילה, ואם מישהו מתעכב לשירותים בתחנת דלק, אהלן וסהלן, אבל אנחנו לא נחכה לכל אחד ואחד. אנחנו עכשיו יוצאים וחוזרים לנהריה, אתם יכולים לשים בווייז כנסייה נהריה, מי שמכיר יופי. ואני גם אנסה לשלוח לכם, זו המערכת חדשה בשבילי, אני אנסה לשלוח לכם אס-אמס, וכל מי שרשם את עצמו ברשימת, כאילו דרך טיק צ'אק, יקבל אס-אמס עם מיקום. אני אשתדל. סליחה? כנסייה ביזנטית נהריה, בסדר? עכשיו גם שם החנייה, יש שם החנייה של בית ספר, תשתדלו לחנות בחנייה הגדולה. בסדר? בואו נצא לדרך. סליחה, שכחתי שני דברים. סליחה. אני רוצה להראות לכם את האבן הזאת, אתם רואים אבן עם חריץ. קצת מוזר, נכון? ורף של הכנסייה. אני מוצא רף, אני יודע שאני או בבית כנסת או בכנסייה. יאללה, ואמוס, כמה שיותר מהר ויעיל יותר.